אנחנו מגיעים לרכיב נוסף שמאפשר הצגת מידע, אבל זה רכיב מאוד מאוד מעניין וטיפה מורכב לעבודה, אז בואו נבין מתי אנחנו צריכים להשתמש איתו ואיך מציגים בו מידע. בשביל להבין למה אנחנו צריכים אותו, בואו קודם כל נסתכל על מסד הנתונים שלנו, מסד הנתונים שכבר עבדנו איתו, Northwind, ונבין משהו לגבי מידע שקיים שם. אז אני פותח את מסד הנתונים, מתחבר אליו על ידי Connect. אני רואה פה את כל מסדי הנתונים שיש בתוך תוכנת SQL Server. ניגש לתוך Northwind, לתוך הטבלאות, ואני מסתכל פה על כל הטבלאות שיש. ואני רואה שיש פה טבלת Customers, וזה בעצם טבלה שמחזיקה כל מיני לקוחות של החברה, של חברת Northwind. אם אתם לוחצים מקש ימני ב-SQL Server ובוחרים Edit All Rows, אז אנחנו בעצם רואים את כל השורות שיש לטבלה. ומה שאנחנו רואים זה בעצם את כל הלקוחות של החברה, ולכל לקוח אנחנו רואים שיש לו קוד לקוח שמייחד אותו, ויש לו שם של החברה, השם של החברה עצמה, כי לקוחות של Northwind הם בעצם חברות שמספקות מוצרי מזון, איש קשר, עיר וכולי. עכשיו, קיימת פה עוד טבלה שנקראת Orders. בואו נסתכל רגע על Orders. נפתח אותה, ונראה שיש לנו פה את ההזמנות, אבל רגע, מי ביצע הזמנה? מי שביצע הזמנה זה לקוחות, customers שראינו מקודם, ואכן אנחנו רואים כאן את קוד הלקוח שביצע את ההזמנה. כל שורה פה זאת הזמנה, ואנחנו רואים את אותו לקוח שביצע את ההזמנה. אנחנו רואים פה את התאריך, זה היה ב-1996. אנחנו רואים פה את קוד העובד שטיפל בהזמנה, ואיזשהו קוד של הזמנה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים רגע שיש פה עוד טבלה שנקראת Order Details, כי כשלקוח מזמין הזמנה, אז בעצם יכול להיות כמה מוצרים בהזמנה הזאת. בואו נסתכל רגע על Order Details, ונראה שיש פה את הפירוט של ההזמנה. לדוגמה, אנחנו רואים ששלושת השורות הראשונות הן בעצם מראות את הזמנה 102.48, שלושת השורות האלה. וזה אומר שבהזמנה 102.48, שאם אנחנו נסתכל עוד פעם על טבלת האורדר, אז אנחנו נראה שזאת ההזמנה הראשונה שקיימת כאן, 102.48. בהזמנה הזאת, אותו לקוח הזמין שלושה מוצרים שונים, וכאן אנחנו רואים את הקוד של המוצר שלו. אנחנו רואים כמה המחיר היה בזמן ההזמנה, כי מחירים יכולים להשתנות, מה הכמות שהוא הזמין, זאת אומרת אנחנו רואים פירוט לגבי ההזמנה. אותו לקוח היה, בואו נסתכל רגע על טבלת ההזמנות, אותו לקוח היה VNET, איזשהו קוד לקוח שקיים בטבלת ההזמנות, איפשהו פה יש את VNET. VNET, לקוח VNET הזמין הזמנה 102.48 בתאריך 4.7.96, ובהזמנה הזאת היו שלושה מוצרים שונים. הנה הקודים שלהם. אם אנחנו רוצים לראות באמת אילו מוצרים הם היו, אנחנו יכולים לגשת לטבלת Products ולהסתכל ולראות, רגע, מוצר מספר 11 שהיה שם והמוצר הזה. מוצר מספר 42 שהיה שם, אנחנו יכולים לראות בדיוק שזה המוצר הזה. ופה אנחנו יכולים לראות כמובן את השם שלו, איזה ספק הוא, איזה קטגוריה הוא, כמה מוצרים מוכרים ביחידה וכו' וכו'. אז אנחנו רואים שלפעמים יש לנו מידע רב שנמצא במסד הנתונים, אבל שכל מיני פריטי מידע קשורים אחד בשני. ומה שאנחנו הולכים לראות עכשיו זה איזה רכיב מסוגל להציג לנו את הכמות של המידע הזה, כאשר אנחנו נוכל לראות דרכו איזה מידע קשור לאיזה מידע אחר. בואו נחזור בחזרה. והרכיב שאנחנו הולכים להתעסק איתו זה רכיב שנקרא Tree View, רכיב מאוד מאוד נפוץ. בואו פשוט נזרוק אותו על הטופס. הוא נראה כזה לבן, אבל מה שהוא מסוגל להציג זה מידע בתוך מידע בתוך מידע. אוקיי, אז איך אנחנו יכולים להשתמש עם ה-Tree View?
בואו נפתח כאן מקום, ניקח איזשהו לחצן ונקרא ללחצן הזה btn filter. הלחצן הזה ימלא את כל העץ במידע. בואו נקרא לכל העץ הזה TRV Customers. אנחנו מעוניינים בעצם להציג רשימה של לקוחות. אבל לכל לקוח יש הזמנות, ולכל הזמנה יש מוצרים שהיו בהזמנה, ולכן אנחנו תכף הולכים לראות איך אנחנו מסוגלים להציג את כל המידע בצורה מקושרת. אז בגלל שאנחנו רוצים להציג קודם כל את הלקוחות, אז נקרא לרכיב הזה TRV Customers, TRIVIEW Customers. עכשיו אנחנו צריכים שתהיה לנו איזושהי יכולת להביא את המידע מהדייטאבייס. אנחנו כבר עשינו את זה באחד הסרטונים האחרונים, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לגשת ולהוסיף לפרויקט עצמו בעצם פריט חדש, New Item. אנחנו רוצים מקטגוריית הדאטה לבחור ב-ado.net Entity Data Model, שזה בעצם שם קוד עבור Entity Framework. וסך הכל זה יכולת לגשת לדאטאבייס ולהביא מידע. נקרא לקובץ הזה Northwind כשם כל מסד הנתונים שלנו, ונתחיל לבחור את המידע. אז קודם כל אנחנו רוצים לייצר מידע מדאטאבייס קיים. פעם כבר בחרנו את מסד הנתונים Northwind ולכן אנחנו רואים אותו, אז בואו נבחר אותו, נבצע Next. נגדיר, קודם כל נראה את כל המידע, נגדיר כאן pluralize או singularize, זאת אומרת שהמערכת אוטומטית תדע איך לייצר לנו שמות של מחלקות לפי רבים יחיד. אם שם המחלקה מתארת רבים אז היא תהיה ברבים, אם שם המחלקה מתארת יחיד אז היא תהיה ביחיד. לדוגמה, המחלקה שמתארת מוצר אחד תיקרא product, למרות שהטבלה עצמה נקראת products ברבים. זה בעיקר מה שזה אומר לנו. ובואו פשוט נבחר את כל הטבלאות שאנחנו רואים בדאטאבייס כרגע, כי אנחנו מתעסקים עם כל מיני טבלאות. נבצע finish, ניתן ל-entity framework לייצר את כל מה שהיא צריכה בכדי שהיא תוכל להביא לנו את כל המידע מהדאטאבייס. כשאנחנו נרצה, אנחנו נצטרך כמובן לבצע שאילתות ולהגיד ל-entity framework מה אנחנו רוצים להביא. אנחנו רואים כאן, אפשר להסתכל פה ולראות סכמה. אנחנו יכולים לשייט פה בסכמה ולראות את כל המחלקות שהיא יצרה. הנה פה אנחנו רואים מחלקה פרודקט. אנחנו רואים שפרודקט יש לה קשר פה למעלה ל-order detail. order detail יש קשר ל-order וכו' וכו'. בואו נבצע שמירה ואנחנו יכולים לסגור את החלון הזה. כל מה שאנחנו צריכים עכשיו בלחצן זה לבצע את הקוד שמביא לנו את המידע וממלא את העץ. הנה הלחצן, בואו נקח פה פונקציה filtry, נקרא לפונקציה הזאת מהלחצן, נגדיר כאן באזור הגלובלי Northwind Entities. אנחנו ראינו שזה בעצם אובייקט שמחזיק את כל הקולקשנים, האוספים שמתארים את המידע מהדאטאבייס. ואז בפונקציה הזאת כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להביא את המידע על ידי שאילתות שאנחנו בונים. אוקיי, אז בואו נתחיל עם שאילתה הראשונה, שהשאילתה הזאת אנחנו רוצים לבחור את all Customers, וזאת שאילתה ולכן נקרא לה All Customers Query. והשאילתה אומרת דבר כזה: From C, C זה מייצג לנו אובייקט Customer 1, In DB זה האוסף שבנינו למעלה, או האובייקט שבנינו למעלה שמחזיק
את כל האוספים. נקודה, customers. סלקצי. בדרך כלל נהוג אפילו לעשות את זה בצורה כזאת. זאת אומרת, אנחנו באים ואומרים עבור כל אובייקט שנמצא באוסף ה-customers, תביא לי אותו. אין לי פה שום פילטרינג, תביא לי את כל האובייקטים של העובדים. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לרוץ על כולם, לרוץ בפוריץ' כי היא לולה הכי נוחה לריצה על אוספים. כל פריט זה אובייקט מסוג customer, מאיפה יש לנו מחלקה שנקראת customer? אני לא בניתי מחלקה כזאת. אז למעשה המנגנון של Entity Framework יצר לנו כל מיני מחלקות שתומכות בכל הפעולות של הבאת המידע. זה אחד היתרונות של כל הסיפור של Entity Framework, ולכן יש לנו את המחלקה הזאת ואנחנו יכולים לעבוד איתה. Entity Framework יצרה אותה כתלות בדיוק במידע שהיה קיים בדאטאבייס. אז בואו ניצור פה אובייקט customer, ואנחנו רוצים לרוץ על השאילתה All Customers Query. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לפנות לעץ, ומה שאנחנו צריכים להבין זה איך בנוי העץ. העץ הזה זה רכיב ויזואלי, שמה שיש בו זה משהו שנקרא nodes. Node זה צומת. זה אומר איזושהי נקודה בתוך העץ שיכול להיות לה parent אחד ויכולים להיות לה הרבה childs. זה נקרא node. ואם אנחנו מסתכלים אנחנו רואים שהטיפוס של node זה tree node collection של nodes. Nodes מחזיק לי המון המון צמתים. הוא יכול להחזיק המון צמתים. אז אני פונה לאוסף הצמתים ומוסיף צומת אחת. ומה שאני רוצה להוסיף בצומת הזאת זה אני רוצה לקרוא לפונקציה הזאת. והפונקציה הזאת יש לה מפתח וטקסט. כאשר אנחנו מוסיפים פריט לעץ, חשוב שניתן מפתח ייחודי עבור הפריט, בכדי שלאחר מכן נוכל לעשות חיפושים לדוגמה, ולאתר את מה שאנחנו מחפשים. אז אני קורא למסע הזאת, שמקבלת מפתח וטקסט. עכשיו שימו לב, רק שמפתח קוראים לו פה key, ופה כתוב שזה name. זה אותו הדבר. key וname במקרה הזה זה אותו הדבר. איזשהו מזהה ייחודי, ויש לנו טקסט שרואים. עכשיו, מה בעצם המפתח של כל customer? כמובן, הקוד שלו. customer נקודה, customer ID. כאשר customer שאנחנו רואים פה, זה אובייקט לקוח אחד, שאנחנו כרגע רצים עליו בכל השאילתה שמביאה לנו את הנתונים. הדבר הבא שאנחנו רוצים להוסיף, זה טקסט אחד ויחיד, בואו ניקח את ה-company name. נכנו להוסיף כל טקסט אחר שאנחנו רוצים. ומספיק לנו בשביל להוסיף את כל הלקוחות. בואו נריץ. נלחץ על הלחצן. ונראה שכל הלקוחות מתמלאים לנו בעץ. הכל בסדר. אלו רשימת הלקוחות. אבל אנחנו לא רוצים סתם להציג רשימה אחת, אחרת לא היה משמעות לעץ. אחרת היינו יכולים לקחת לדוגמה list box או list view ופשוט להציג את כל הרשימה הזאת. אנחנו יודעים שלכל לקוח יש הזמנות ואנחנו רוצים לראות את ההזמנות של אותו לקוח. איך אנחנו עושים את זה? כל לקוח שהוספנו אנחנו צריכים עכשיו לגשת לדאטאבייס ולהביא את ההזמנות ספציפית שלו. ולהוסיף לו את ההזמנות האלה שיהיו מה שנקרא תחתיו. בואו ניתן פה קצת תיעוד. כאן אנחנו בעצם רוצים, למעשה זה, להביא את כל הלקוחות. כאן אנחנו רוצים להוסיף את כל הלקוחות. פה אנחנו מוסיפים לקוח אחד. אז עכשיו אנחנו רוצים בעצם להביא את כל ההזמנות של אותו לקוח. בואו ניתן פה תיעוד. אנחנו רוצים להביא את ההזמנות של אותו לקוח. זאת תהיה שאילתה חדשה.
customer orders query. לכל לקוח יש הזמנות מסוימות. From o in db.orders, הפעם אנחנו רוצים את טבלת ההזמנות, אבל כן יש לנו פה איזשהו where. אנחנו רוצים רק את ההזמנות שהcustomer ID שלהם שווה לאותו customer שאנחנו כרגע נמצאים בו, customer ID, ואנחנו רוצים לבחור את כל ההזמנה. אז בואו נזכר רגע, אם אנחנו מסתכלים על טבלת ה-orders, רואים אותה כאן, אנחנו רואים את customer ID. הזמנה אחת בעצם נוצרה על ידי לקוח כלשהו. אוקיי? ויכול להיות שכמובן לקוח ביצע הרבה הזמנות. בואו נחזור. ויש לנו עכשיו את השאילתה שמביאה או שהביאה את כל ההזמנות של אותו לקוח. אז איך אנחנו מוסיפים את כל ההזמנות שלו? אז מה שקורה זה שהפונקציה add של nodes, שימו לב מה היא מחזירה לנו. מה שהיא מחזירה לנו זה אובייקט מטיפוס tree node שמתאר לנו צומת אחת בעץ. והצומת בעץ שהוא מתאר לנו זאת אותה הצומת שכרגע התווספה. זה אומר שאם אנחנו רוצים להוסיף עוד פריטים לכל צומת בעץ, אנחנו נאלצים לקבל את הצומת הזאת. בואו נקרא לצומת customer node, ועכשיו יש לנו את הצומת שהתווספה בעץ. אנחנו יכולים לגשת ל-customer node ולהוסיף את ההזמנות, אבל יכול להיות שיש הרבה הזמנות. טוב, אז בואו נוסיף את כל ההזמנות. נרוץ עוד פעם בלולת for each. הפעם כל פריט זה order. זה נמצא בתוך customer orders query. customer orders query. ואנחנו רוצים to add one order. איך אנחנו מוסיפים order אחת? אנחנו פונים ל customer node שאוספנו אותו ממש כאן לפני הלולאה, ממש פה אוספנו אותו על ידי add. אנחנו פונים אליו ואומרים גם לו אנחנו רוצים להוסיף לאוסף הנודס, וזה בדיוק הקטע של העץ. כל צומת בעץ מכילה עוד צמתים, וכל צומת בתוך העץ מכילה עוד צמתים, וכולי וכולי, כמה שאנחנו צריכים. אז אנחנו פונים לאוסף הצמתים שנמצאת בתוך הצומת של customer node, ואומרים בוא תוסיף לי עכשיו עוד צומת. שוב פעם ניקח את המסה הזאת שלקחנו מקודם, ומה שאנחנו רוצים זה לתת מפתח ואת הטקסט. בגלל שאנחנו מוסיפים הזמנה, ניתן order ID. שימו לב רק שמפתח זה string ו-order ID זה integer, אז בואו נמיר אותו לסטרינג. לאחר מכן בואו נוסיף את הטקסט עצמו. מה אנחנו יכולים להוסיף לגבי הזמנה? בואו נסתכל על טבלת ההזמנות ונראה שכל שורה כאן זה הזמנה, והיא שייכת ללקוח. אין טעם להוסיף את הקוד לקוח כי זה שייך ללקוח. מה ששונה בין הזמנה אחת להזמנה אחרת, בוא נניח שזה התאריך של ההזמנה, אז נוסיף פשוט מאוד את התאריך בתור הטקסט. זה יהיה order נקודה order ID, לא order date, נקודה value זה התאריך עצמו, to string, ובכדי שהתאריך יהיה יותר אסתטי, בואו נגדיר לו to string כזה, day, month ו-year. בואו נריץ, נלחץ על הלחצן, אנחנו רואים שהכל מתחיל להתמלא, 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 ועכשיו פתאום אנחנו רואים שכל לקוח יש לו
כמה הזמנות, אנחנו רואים את התאריכים של ההזמנות שלו. וכל לקוח כמובן יש לו הזמנות אחרות לגמרי. אוקיי. עכשיו, מה יש לכל הזמנה אמרנו בדאטאבייס? לכל הזמנה יש פירוט של מוצרים שלה. אז אנחנו צריכים לעשות בדיוק את אותו הדבר שעשינו מקודם. בואו ניקח פה אובייקט 3Node. נקרא לזה order node. נביא את כל המוצרים. יש לנו פה שאילתה של המוצרים של הזמנה אחת. From order details in db.orderDetails. ונעשה קצת שאילתה יותר מורכבת, כי אנחנו רוצים את השמות של המוצרים. בואו נבין רגע מה אנחנו עושים פה. אם אנחנו מסתכלים על order details, אנחנו רואים שבorder details אין מוצרים, יש קודים. אני רוצה להציג את המוצרים עצמם, לא מעניין אותי מה זה קוד של מוצר, ולכן אני רוצה להביא את השם של המוצר לפי הקוד שלו מטבלת המוצרים. זאת הסיבה שאני מבצע פעולה שקיימת לרוב בגישות למסדי נתונים, שנקראת join. אני רוצה להביא מידע שקיים בשתי טבלאות שונות. אז אני מאחד פה שתי טבלאות. OD זה אובייקט מטבלת ה-order details, P יהיה אובייקט מטבלת ה-products. אנחנו צריכים להגיד מה משותף בין שניהם. OD product ID משותף ל-p.product ID. אנחנו רוצים לעשות את זה רק עבור אותה הזמנה נוכחית שאנחנו כרגע רצים אליה. od.order ID שווה ל-order, זה המשתנה הזה שאנחנו כרגע רצים עליו, כי אנחנו נמצאים בהזמנה ספציפית אחת ויחידה, ורק עבורה אנחנו רוצים לקבל את שמות המוצרים. אז אנחנו משווים את זה עם הקוד שלה בלבד, ואנחנו רוצים לבחור פריט שיש בו את הפרודקט ID ואת הפרודקט name בלבד, כי יש לנו פה יותר מדי נתונים ואנחנו לא צריכים את כולם. עכשיו שימו לב, גם אם לא ממש הבנתם לגמרי את כל השאילתה, אתם יכולים להסתכל על קורס ייעודי של גישה למסדי נתונים, מאוד מאוד פשוט ומאוד חשוב, שנקרא ADO.NET ו-Entity Framework, והוא יסביר שם בצורה מפורטת איך ניגשים לדאטאבייס, איך יוצרים ב-Entity Framework אובייקטים, איך עושים שאילתות גם בתוך הדאטאבייס וגם מחוץ לדאטאבייס. קורס מאוד מאוד חשוב, וכמעט תמיד באפליקציות שאנחנו בונים יש לנו גישות למסדי נתונים. זה אחד הדברים הבסיסיים ביותר. אז מאוד מאוד חשוב לסגור את כל הנושא הזה. ויש לנו כרגע את השאילתה. מה שהשאילתה מביאה לנו זה את כל המוצרים של ההזמנה הספציפית שאנחנו נמצאים בה, של אותו לקוח ספציפי שאנחנו כרגע נמצאים בו. אוקיי? מה אנחנו צריכים עם ההזמנה הזאת, עם המוצרים האלה? בואו נוסיף אותם. נרוץ ב-for each. אנחנו בעצם במוצרים של הזמנה מסוימת, בתוך ה-query order products query. וכל מה שאנחנו רוצים לעשות זה to add one order product. אבל איפה בדיוק הצומת שכרגע הוספנו? אז אנחנו רואים שאנחנו היינו כאן והוספנו צומת חדשה. תזכורת, הצומת הזאת מתארת הזמנה. הזמנה הייתה בתוך צומת של לקוח. אז הייתה לנו צומת אחת של לקוח, בתוכה הוספנו הזמנה כלשהי, ואנחנו רוצים בתוך ההזמנה הזאת, order node, ללכת לאוסף הצמתים של אותה הזמנה, add, ולהוסיף עכשיו את המוצר עצמו. מה זה המוצר? order products. האמת שזה אמור להיות order product. בואו נשנה את זה לproduct. order product.
נקודה product ID, toString, כי אנחנו צריכים לספק מחרוזת, וorder product נקודה product name, זה בעצם השם של המוצר שאנחנו רוצים להוסיף. אם גם למוצר הזה היינו רוצים להוסיף עוד דברים, לדוגמה איזה קטגוריות יש לו, איזה קטגוריה או איזה ספקים וכולי, היינו צריכים לעשות פה את אותו הדבר, 3 node product node שווה, ואז להוסיף לproduct node נקודה nodes וכולי וכולי וכולי. אתם כבר מכירים את הרעיון. אין לנו כרגע עוד דברים שאנחנו צריכים להוסיף, ולכן נסתפק בזה. בואו נריץ. ננקה פה כל מיני דברים. נריץ את העץ הזה. נלחץ על הלחצן. ואנחנו רואים שכל העץ מתחיל להתמלות. מתמלא, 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 מתמלא. ואנחנו הולכים לראות קודם כל את רשימת כל הלקוחות. בואו נסתכל על רשימת כל הלקוחות. אני פשוט לוקח לו טיפה זמן, הנה רשימת הלקוחות. לכל לקוח יש הזמנות, לכל הזמנה יש מוצרים. שימו לב שחלק יש מוצר אחד וחלק יותר. אז בינתיים עשינו את כל מה שאנחנו צריכים בשביל למלא את העץ. אבל העץ נראה קצת משעמם. האם אפשר להוסיף לו אייקונים? כך שאנחנו נוכל לראות בצורה נפרדת אייקון של לקוח, בצורה נפרדת אייקון של הזמנה ואייקון של מוצר. איך אנחנו יכולים להוסיף לו אייקונים? אז למעשה ראינו בעבר איזשהו רכיב שמסוגל לספק תמונות לרכיבים אחרים. והרכיב שראינו נמצא בקומפוננטס ונקרא image list. image list זה סך הכל רכיב שמסוגל להחזיק אוסף של תמונות, אבל אפשר לקשר אותו עם רכיבים אחרים בווינפורם, והרכיבים האחרים יוכלו לשאוב ממנו את התמונות לפי מה שנגיד לו. אנחנו רואים פה collection images, נפתח, נבצע add, ולפני זה כבר הכנתי שלוש תמונות מתאימות. הנה customer, יש לנו פה את order, ויש לנו פה את product. נבחר אותם, נבצע open, ונזיז אותם לסדר המתאים. בואו ניקח את customer ונשים אותו ראשון, ניקח את order ונשים שני, וproduct הוא שלישי. ואנחנו רואים פה בצד את האינדקסים שלהם. customer זה index 0, order זה index 1, וproduct זה index 2. מעולה. בואו נחזור. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסתכל על פונקציית add. הנה פונקציית add. פונקציית add, ראינו שהיא קיבלה, בואו נסתכל רגע על ההעמסה שבחרנו, בחרנו את ההעמסה 3 מתוך 7, וראינו שהיא קיבלה מפתח וטקסט, וזה הציג. אבל אנחנו יכולים ללחוץ פה פסיק, ולראות שיש לנו כאן עוד ההעמסה של image index, כלומר איזה אינדקס של אובייקט image list אנחנו רוצים להציג, שאנחנו חייבים כמובן לקשר בין אובייקט ה-image list לבין אובייקט ה-review, ועדיין לא קישרנו, תכף אנחנו נקשר את זה. אם אנחנו נמצאים ב-customer, אנחנו רוצים להציג את index 0 של התמונה, כי היא תמונה שמייצגת לקוח. כאן יש לנו עוד העמסה שמתארת איזה תמונה אנחנו רוצים להציג אם היוזר בוחר, עושה selection. בגלל שאין לנו כרגע תמונה אחרת בשביל בחירה, ואנחנו לא תמיד צריכים לשנות את הבחירה כאשר היוזר בוחר פריט, ניתן את אותו האינדקס.